אנשים באים אליי ומספרים לי, אני רוצה להתאבד כי איבדתי את אהבתה, אין לי חיים בלעדיה, בחורה בת 30, דמעות, אין לי זוגיות, מי אני, מה אני שווה? אתם מרחמים על עצמכם? אני בן 61, אין לי כסף, אין לי דירה, אין לי זוגיות. נולדתי היום. אני חושב שאני אומר לכל החברים שלי בגילי, נולדנו היום, כל מה שהיה זה סיפור. אני כאן, נושם, קודם כל אני נושם. איזה כיף זה לנשום, וואו. כולם נושמים, כי אם אתה לא נושם אתה מת. איזה כיף זה לנשום באוויר הקריר הזה עם השמש הזאת. אני מלא אפשרויות, כל החיים לפניי, גם אם החיים הם 10 שנים, שנתיים, מי יודע מה הם החיים? לרחם על עצמנו? להשוות את עצמי? למה אנחנו משווים? החיים, אני יכול לחגוג אותם עכשיו, וגם אם אתה חולה, וגם אם אתה נכה, וגם אם אין לנו כסף, וגם אם אתה מבוגר, מה זה משנה? זה הכל השוואתי, אני נושם עכשיו, אני יכול להיות חגיגה, אני יכול להיות המסיבה, אני יכול לחגוג את החיים, גם אם אני בכלא, גם אם אני במקום מוגבל, גם אם אין לי מה לאכול, גם אם אני רעב, גם אם קיבלתי מכה כמו שקיבלתי אגרופת בו בפנים, בכלל אני מבסוט מזה כמובן, במדליה בשבילי. מה קרה? לרחם, להעליב את עצמנו? זה הפתרון שלנו כשיש לנו קשיים בחיים? הקשיים באו בשביל לאמת אותנו עם העולם הפנימי שלנו. אז לרחם על עצמנו, להעליב את עצמנו, במקום לאהוב את עצמנו, זה אני. זה אני בגוף הזה, בגיל הזה, ככה נולדתי, וואו. קיבלתי הזדמנות, זו ההזדמנות שלי, היום בבוקר, כל יום הוא הזדמנות לחוות את החיים באופן מלא. אז לרחם על עצמנו? לרצות להתאבד בגלל שמישהו עזב אותנו? אז יש לך איזו תוכנית בראש שמבלבלת אותך, אז אתה רוצה להתאבד? רומו ויוליו הם בדיחה. זו בדיחה. גם יש כאלה שאומרים ששייקספיר כתב את זה כבדיחה. להתאבד כי מישהו לא יהיה איתך יותר? או כי מישהו מת? בוא ניפרד, בוא נרגיש כאב. ננצל את ההזדמנות שיש לנו. קיבלנו את ההזדמנות עכשיו, בתוך הגוף הזה, whatever הוא. כן, לפעמים החיים כואבים, החיים נותנים מכות. אבל עדיין אפשר לחגוג אותם. אפשר לחגוג גם את העצב ואת הדיכאון. את הכל אפשר לחגוג, לרקוד את החיים האלה. מה זה לרחם על עצמנו? אז אף פעם אל תרחמו על עצמכם. ולא משנה מה הקונדישן החיצוני שלכם, זה שטויות. השטויות, כי כל הרחמים העצמיים והעלבת, זה מה שלוקח אותנו לדברים חיצוניים, לחפש מישהו שיפתור לנו, סמים, דברים, משהו שימלא אותנו. וואו, לקבל את עצמנו, זה אני, ווואו, יש לי מלא אפשרויות. החיים הם מלאים אפשרויות. זה כבר לנשום ולהיות כאן, וואו, איזה כיף. איזה כיף להיות כאן, וגם להיות עצוב זה כיף. ותכתוב שיר כשאתה עצוב. כל השירים היפים נכתבו כשאתה עצוב. אין לי בעיה עם זה. רק להגיד, אני מסכן, מסכן, אתה נושם בעולם המאמן הזה, אתה מסכן, זאת הבחירה שלך להגיד, להעליב את עצמך על הטעויות, מה הטעויות? אז עשינו שטויות, זה נגמר. עכשיו, רגע חדש, כל נפתח, אני יכול להיות מה שאני רוצה, אני מרחב של אפשרויות, הכל היחיד הוא בפנים. זה הכל היחיד, אותו צריך לשבור. כל הנסיבות החיצוניות חסרות המשמעות. הכל היחיד הוא מה שמקבץ אותי בפנים, שאומר, אתה לא אפשרויות, אתה כישלון, הנה, בוא נסתכל על העבר. מה יש להסתכל על העבר בכלל? אני מלא אפשרויות עכשיו. אז אל תרחמו על עצמכם, אל תעליבו את עצמכם. תאהבו את עצמכם, בדיוק את הדבר הזה. תנשמו ותהנו מהנשימה הזאת. זה לא מובן מאלה. לכן, הכל מתחיל בהכרת תודה. הכרת תודה שאני נושם. זה לא מובן מאליו, זה לא מובן. תשבו פעם, כמו שאני ישבתי ליד מישהו שעוד שנייה עוזב את העולם הזה ולא מצליח לנשום, ותבינו כמה כיף זה לנשום. נשום, קודם כל לנשום. נשימה, אני חי, וואו. יש לכם יום מקסים.